אמרת. האם יכול להיות שבן אדם רוצה לסבול, נהנה מהסבל? מה אתה חושב? בוא נחשוב בהיגיון, אם הוא ב-100% רוצה את הסבל, אז הוא לא סובל. כדי לסבול, המילה סבל פירושה שאתה לא רוצה. שאלה היא, הוא כאילו רוצה את זה מסיבה מסוימת. תקשיב, יכול להיות רבדים שונים. להגיד אני סובל, פירושה אני לא רוצה את זה. אם אני רוצה את זה, זה אני סובל. נכון? זה הגיוני לך? כן. יפה, זאת אומרת, לסבול פירושה שאתה לא רוצה את זה. אלא מה? שיש רמות בתוכך, בתוך התודעה שלך, יש רמות שונות. אתה יכול להגיד, ברמה החיצונית אני לא רוצה את זה, ברמה הפנימית אני רוצה, אני כן רוצה את זה. אני רוצה את זה שאני לא רוצה את זה. לדוגמה, אתה נשרף באש, אתה רוצה את זה? לא. אתה יכול להגיד בתוך, עכשיו, למה אני חכה? אתה נשרף באש או כי אתה לא רוצה את זה? כי אני נשרף באש. ואם היית רוצה את זה? גם, לא הייתי רוצה את זה, איך הייתי רוצה את זה? תשאיר, אתה נשרף באש, אתה נשרף באש, אתה סובל? כן. אתה רוצה את זה, נשרף באש? לא רוצה. אם היית נשרף באש ורוצה את זה, היית סובל? אם היית רוצה את זה. הייתי סובל, אפילו אם הייתי רוצה, כי אני נשרף באש. מי סובל? אתה? הגוף נשרף, מה אכפת לך? אתה אבל לא סובל. מה נשרף באש? אז מה? אתה לא מבין. אם אתה רוצה משהו, מה זה סובל? מי סובל? אם אני אתן לך מכה ביד, מי סובל? ביד? לא, דוגמה, נגיד שעכשיו לוקחים אצבע, חותכים, נגיד. עכשיו לוקחים את האצבע ושורפים באש. אכפת לך ששרפו באש? לא. למה? כי אתה לא סובל, נכון? נכון. אבל אם זה מחובר, מי סובל? אתה סובל. זאת אומרת, לא אכפת לך אם היד סובל, אכפת לך אם אתה סובל. נכון. עכשיו, אם אתה רוצה את זה, אתה לא סובל. אם אתה לא רוצה, זה כן משפט. אם אני רוצה להישרף, אז אני לא סובל? זה מה שאתה אומר? למה שאתה סובל? מה זה סובל? לא רוצה. מה זה לסבול? לסבול. את רוצה לתת לו דוגמה? כן, אבל זה לא הצליח. נגיד להישרפו מאוד עליי, כמה אני רוצה, כמה שאמרתי עצמי, אני רוצה את זה, אני רוצה, זה לא עזר. אולי זה יכול להשתיפה. נכון, כי לא רוצה. אתה אמר שאת רוצה, אבל לא רוצה. ניסיתי לעשות, אוקיי. זה בדיוק כמו שאמרנו, אם אתה רוצה, טוב לך. תקשיב, בסוף זה מסתכם בטוב ורע, נכון? טוב ורע, נכון? אני רוצה את זה, אבל לא ב-100%, אתה לא מבין? שכח, בסוף יש טוב ורע. כן. טוב ורע, יש עוד משהו חוץ מטוב ורע. או טוב ורע, או לא טוב ולא רע. בסדר? עכשיו, מי מחליט על משהו אם טוב ולא טוב? לפי מה מחליטים אם זה טוב או לא? לפי מה שאתה רוצה. אם אתה רוצה את זה, זה טוב, אם אתה לא רוצה את זה, זה הכל. אבל אולי אני רוצה את זה. חכה, קודם כל אנחנו מסכימים על העיקרון. כן. אם אתה רוצה את זה, זה טוב, אם אתה לא רוצה את זה, זה גם לך. ברור. עכשיו, אם אתה רוצה את זה, אתה נהנה מזה, ואם אתה לא רוצה את זה, אתה סובל מזה, נכון? אם אתה ממש לא רוצה את זה, אתה ממש סובל. אם אתה קצת זה, אתה קצת סובל. עכשיו, אם שורפים אותך באש, אז מי שאחראי לכך, זה הרצון. למה אני סובל? כי אני לא רוצה את זה. למה אני רוצה את זה? כי אם אתה רוצה את זה, כן, אם אתה רוצה משהו, לא משנה מהו, אתה לא סובל. אם אתה לא רוצה משהו, גם לא משנה מהו, אתה כן סובל. אז למה משחקים באש? מה? למה משחקים באש? למה משחקים? כאילו, אתה מדבר על... קודם כל, בוא נסכים על העיקרון. אם אתה אחראי סובל או לא סובל, זה בגלל רוצה או לא רוצה. זה משפט, מילת המפתח, המשפט המפתח. לכל המקרים בעולם. זה בגלל שאני לא רוצה וכן רוצה? כן, זה מאוד פשוט. לא? יש משהו שאתה סובל ממנו? בבוקר. דוגמה, מה אתה סובל? גם בבוקר לא טוב לי. למה לא טובך? מאיפה אני יודע את זה? לא, אבל למה אתה סובל? יש משהו שאתה יודע שאתה סובל? מה אתה סובל? תחושה רע פנימי. אם עכשיו ירקוץ אותך יתוש, לא, לא, זה שכך. יש משהו שאתה סובל ממנו, שאתה יודע שאתה סובל ממנו? נגיד, אתה סובל מזה שהילדים מציקים לך? עכשיו, אם היית רוצה את זה שהם הציקו לך, היית סובל מזה? לא, הייתי סובל. ואם הם נחמדים אליך ואתה לא רוצה את זה, אתה גם תסבול. כמו מוצ'י מוצ'י. נכון, גם נידי, בעלה נחמד אליה מדי, היא סובלת מזה, כי היא לא רוצה את זה. זה לא משנה אם... אבל איך אני יכול לרצות את זה? האם אני אמרתי שאתה יכול לרצות את זה? אמרתי, כי עיקרון שתבין שמי שאחראי אם אתה סובל או לא סובל, זה מה שאתה רוצה, אם אתה רוצה... אני לא יכול לרצות משהו שאני לא רוצה. נכון.
נכון, אני יפה הבנת. אבל שתבין קודם כל, שמי שאחראי אם אתה סובל או לא... את זה הבנתי. בסדר, עכשיו. אתה שאלת בהתחלה אם אפשר לסבול ולרצות את זה, נכון? נכון. אז קודם כל לסבול פירושו, לא לרצות את זה. לסבול... אני מדבר על השובה. חכה, חכה. קודם כל לסבול, לסבול, פירוש, לסבול פירושו שאני לא רוצה משהו. כי אם אני רוצה את הכל, אז אני לא סובל. זאת אומרת, שאם אתה סובל, אתה בטוח לא רוצה משהו. זה גני לך? יפה. אלא מה? שיש בתודעה כמה רבדים. עכשיו, נגיד ששורפים לך את היד באש, אז אתה סובל, ואתה לא רוצה את זה ששורפים לך את היד באש. עכשיו, אבל למה אתה סובל? לא בגלל ששורפים לך את היד באש. אתה לא רוצה שישרפו לך את היד. יפה, עכשיו. ויש רמה פנימית יותר, שבה אתה רוצה את זה שאתה לא רוצה שישרפו לך את היד באש, ושבגלל זה אתה סובל. עוד הפעם, שאני רוצה... אתה רוצה... את זה שאתה לא רוצה שישרפו לך את היד באש, ושבגלל זה אתה סובל. אתה רוצה זה כמציב. לא? עוד פעם, אתה רוצה, דוגמה, שורפים אותך באש. לא רוצה את זה, לא רוצה את זה, אוקיי. עכשיו, אתה סובל? כן, למה אתה סובל? כי לא רוצה את זה. עכשיו, אתה רוצה את זה שאתה לא רוצה את זה? או שאתה לא רוצה את זה, שאתה לא רוצה את זה. זאת אומרת, אני לא רוצה שישרפו אותי באש, עובדה. לכן אני סובל מזה ששורפים אותי באש. אבל האם אני רוצה... שישרפו אותי באש? לא. האם אני רוצה את זה שישרפו אותי ושאני לא ארצה שישרפו אותי, או שאני לא רוצה את זה ששורפים אותי ואני לא רוצה שישרפו אותי? אתה לא מבין? אתה מבין חלקית? זה כאילו כשאתה מדבר כאילו אני כמציאות? אני אסביר לך, לא, שכח, שכח, לא קשור מציאות. חכה, קודם כל שהבין את זה לפני מציאות. תקשיב. עוד לא הגענו למציאות. תקשיב, אתה תמציא לעצמך שם. תמציא שם. שם? שמשון. שמשון. עכשיו תקשיב. שמשון שורפים אותו באש. שמשון סובל, כן, למה שמשון סובל? כי הוא לא רוצה שישרפו אותו באש. אני רוצה להמתי. לפה, חכה. עכשיו אתה שמשון, עכשיו צא משמשון עכשיו. אם אתה שמשון, אז אתה אומר, אני לא רוצה שישרפו אותי באש, ולכן אני סובל את זה שישרפו אותי באש. עכשיו, צא החוצה משמשון. ראית? צא החוצה. צא החוצה. עכשיו אני שואל אותך, אתה, לא שמשון, אתה. אתה רוצה את המצב ששמשון סובל מזה ששורפים אותו באש, או לא רוצה? ובחוץ. זה לא משנה. יפה, בדיוק. עכשיו, או שזה... לא, יכול להיות שאתה רוצה את זה, יכול להיות שאתה לא רוצה את זה, ויכול להיות שזה לא משנה לך. יכול להיות שלוש אפשרויות. אם אני שורף עץ, יכול להיות שזה משנה לך, יכול להיות שזה משנה לך, יכול להיות שזה לא אכפת לך, אוקיי? עכשיו, מה שאני מנסה לומר, אם אתה סובל ממשהו, לא יכול להיות שאתה רוצה את המשהו שאתה סובל ממנו. אם אני סובל מזה ששורפים אותי באש, זה אומר שאני לא רוצה, לא יכול להיות שאני גם טוב, גם סובל מזה וגם רוצה את זה, לא יכול להיות. יכול להיות שרוצה לסבול? אבל יכול להיות שאתה סובל מזה ששורפים אותך באש, דהיינו, לא רוצה את זה שישרפו אותך באש, אבל אתה רוצה את זה שהמציאות היא כזו ששורפים אותך באש ושאתה לא רוצה את זה. למה? למה שאתה רוצה את זה? כי אתה משוגע. סתם, לא, זה לא משנה. אני אסביר פשוט. שורפים אותך באש, לא, אתה צריך להבין, אתה לא רוצה את זה ששורפים אותך באש, אתה רוצה את זה שלא מתאים לך ששורפים אותך באש. נכון. יפה. אני רוצה את זה שלא מתאים לי ששורפים אותי. נכון, אבל אתה, אני עדיין סובל מהאש. נכון. אבל אני לא סובל מזה שאני סובל. הבנת? אתה משפט אחרון. זה ששורפים אותי באש, זה ששורפים אותי באש, אני לא רוצה. רע לי מזה. נכון. אבל לא רע לי מזה שרע לי. זאת אומרת, שורפים אותי באש, ורע לי מזה ששורפים אותי באש, אבל בתוכי לא רע לי מזה שרע לי. אני אומר, טוב לי אפילו מזה שרע לי. אני שמח שרע לי. אוקיי. כאילו, רע לי, שורפים אותי באש, אני לא רוצה את זה, אבל אני רוצה את זה שיש מצב שרע לי. אני רוצה את זה שיש מצב שרע לי? כן. אתה רוצה שיהיה לך טוב תמיד? בן אדם רוצה שתמיד יהיה לו טוב. נכון. יש אנשים שרוצים שיהיה לי גם לפעמים טוב, גם לפעמים רע. אז אני לא רוצה שיהיה רע. בואי נסביר את זה בסדר לכם, אתה סובל לפעמים. הסבל הוא לא מזה שאתה לא רוצה שישרפו אותך באש, הסבל הוא מזה שאתה לא רוצה... לא נרצה.
את זה שאתה מתנגד לזה ששרפו אותו באש. עכשיו בוא נסביר משהו משהו, נגיד ששורפים מישהו באש. שמשון שורפים אותו באש, הוא רוצה שישרפו אותו באש? לא. עכשיו, שורפים אותו אבל באש, נכון? מי רוצה, עכשיו, יש פה בעיה. שורפים אותו באש, והוא לא רוצה שישרפו אותו באש, מסקנה מריבה. נכון? הוא לא רוצה שישרפו אותו באש, האש כן רוצה לשרוף אותו, הם רבים, נכון? עכשיו, שמשון רוצה שישרפו אותו באש? לא, הוא סובל. האש רוצה לשרוף את שמשון? אולי כן, אולי. עכשיו, מי רוצה שהאש לשרוף את שמשון? המציאות. מי רוצה ששמשון לא ירצה שישרפו אותו באש? המציאות. כאילו, יש מציאות, מציאות, שהיא רוצה שהאש לשרוף את שמשון, והיא רוצה ששמשון לא ירצה את זה שישרפו אותו באש, נכון? זה הגיוני לך? יש מציאות. תקשיב, תקשיב, צ'רי. יש מציאות. תקשיב, תום וצ'רי. תקשיב, תום וצ'רי. לא, הבנתי, הבנתי. תום זורק על צ'רי אבן, בסדר? עכשיו, ג'רי רוצה את זה? לא. אבל הבמאי רוצה את זה. הוא רוצה שהוא יזרוק את האבן, והוא רוצה שהוא לא ירצה את זה. נכון? הבמאי רוצה שהוא יתעלל בו, ושהוא לא ירצה את זה שהוא יתעלל בו. ככה הבמאי רוצה. נכון? עכשיו, אם אתה נשאר רק בתוכך, מה אני רוצה? מה אכפת לי מה אני רוצה? מה אני רוצה? בדיוק ההיפוך של מה שאמרתי לך פה עליו.